נציבות תלונות הציבור זה בעצם הגוף שאנחנו מתלוננים אצלו, שאפשר לגשת אליו ומתלוננים אצלו. עכשיו, הוא גוף שהוא זנוח בתוך מבקר המדינה. די, זה אותו גוף. אני יודע, זה אותו גוף. מסכים איתך איך שהם רוצים. השאלה אם נכון להפריד את הגוף הזה, שזה יהיה גוף עצמאי, שיעבוד בנפרד ורשות. רפי, מה אתה אומר? נציבות תלונות הציבור במשרד מבקר המדינה זה להטות את האנשים ולהטות את הציבור, כי למעשה מבקר המדינה, כשבן אדם שרוצה לחשוף שחיתויות, הוא פונה למבקר המדינה, הוא לא פונה לנציבות תלונות הציבור. הם משחקים איתך איך שהם רוצים. הם עושים מה שהם רוצים, איך שהם רוצים, ולכן צריך שיהיה גוף אחד, מבקר המדינה בפני עצמו, שהוא זה שיחליט מי חשף שחיתויות ומי לא. מה עם נציבות תלונות הציבור? צריך להיות בתוך מבקר המדינה? לבטל אותם לגמרי, הם לא מעניינים בכלל, זה אנשים שהפתנה סמויה יש שם. אוקיי. אתה לא חושב שצריך ליצור גוף יותר חזק, שיהיה פשוט לפנות אליהם? מבקר המדינה עושה. מבקר המדינה. ברור, יש לו שיניים, הבעיה שהוא לא עושה כלום. הבנתי. הם רוצים שקט, אתה צריך להבין דבר פשוט. האנשים האלה מרוויחים מסגורת הכי גבוהה במשק, משרד מבקר המדינה והעובדים שלו, הם רוצים אבטלה סמויה, הם לא רוצים לעבוד בכלל. הגבלת קדנציות במבקר המדינה. מי שרוצה להקים עליהם עושים פה? כן. ארנון. אהלן, שלום לכולם. זה פחות להגיד ספציפית, הוא פשוט מסתכל על השעה. מבחינה פרקטית, פרודקטיבית. אני חושב שמה שאני רואה פה באמת, הגיעו הנה קומץ של אנשים שמאוד אכפת להם לנושא הזה. והנושא הזה בוער בהם. זה לא משנה אם הם הגיעו פרופסור מהאקדמיה, ממשרד ממשלתי, וכל אחד מאיפה שהוא בא. אני חושב שהדרך הטובה ביותר בשביל שבסופו של דבר יצא הפתרון, כי יש פה כמה פתרונות, מה שאני שמעתי מהצד, יש פה כמה פתרונות, כיוונים קצת שונים, דברים מעניינים, אבל בשביל צריך מה שנקרא ללעוס אותם, ובסופו של דבר להוציא משהו חד, ממוקד, את אותה סיכה, שהיא תפתח את הצוהר ויהיה אפשר באמת לרתום את הציבור הרחב סביב הנושא הזה, כי רק שיהיה מסה קריטית של אנשים שמדברו את אותו דבר, אז זה יזיז למישהו. כל עוד זה קומץ קטן של אנשים, זה לא מזיז לאף אחד. לכן מה שאני מציע זה דבר כזה. לבחור פה מישהו שאם אתה דווקא לקחת את הארגון, האורגנייזר של הסיפור הזה, לבחור פה את הקבוצה של האנשים ובאמת לקבוע לזה זמן שיושבים, והמתודולוגיה צריכה להיות בצורה כזאת. אנחנו כרגע מפתחים טכנולוגיה, אבל עד שלא כולם יורידו פה את הטכנולוגיה ויעבדו, אז אנחנו לא נוכל לפעול עם זה. אנחנו צריכים לעשות עם זה את הניסוי וטעייה, אבל ברמת העיקרון מה שעומד מאחורי הטכנולוגיה זה מתודולוגיה, שנגיד רפי עכשיו מעלה רעיון. הוא בא, מציג את הרעיון, רפי, כמה זמן אתה צריך? תנו לי 5 דקות, אני מציג את הרעיון. בסדר? 7 דקות. אחרי שהוא מציג את הרעיון, זה עובר וכולם יושבים במעגל, וכל אחד נכנס בתורו ואומר, ספציפי, לא אומר את הרעיון שלו ממול, כי מה קורה הרבה פעמים? השני מדבר מתוך הרעיון שלו, אבל אנחנו סוטים מהדיון. מתייחסים כרגע רק לרעיון של רפי. כל אחד אומר מה שהוא רוצה, סיימנו את הסבב, יש צורך לעוד סבב, עוד סבב, סיימנו, הבנו את הרעיון של רפי, מישהו עוד רעיון? כן, ניר, בבקשה, ניר מעלה רעיון, אותו דבר. אחרי שעברנו, אחרי כל הרעיונות, נניח 6 רעיונות כאלה היו בחדר, ודנו בהם, ותוך כדי גם הצבענו וראינו מה קורה, אפשר להתחיל להתכנס בסופו של דבר ל2-3 רעיונות, ואת זה להביא אחרי שהיה דיון כזה והוקלט ואפשר אפילו לערוך את זה למשהו קצר ולפזר את זה בפייסבוק או בכל הרשתות, ואז אפשר להגיד לאנשים תצביעו, א' או ב'. אנחנו בעצם, על מבקר המדינה, אני רוצה לעשות רק לסדר, על הנושא הזה של בדיוק מה שאהרון אמר. מישהו מהפלאנט רוצה להגיד על מבקר המדינה? מה שאירן הציע לנושא הזה של גוף רביעי, אבל אני, העניין הזה של באמת לשים בגוף הרביעי או איזה שופט עליון כזה שהוא יהיה מונע משחיתויות, זה הדרך היחידה למנוע סיטואציה שבה מישהו חשוף לשחיתויות. שחיתויות, פיתויים תמיד יש לכל בן אדם, ואין בן אדם ש... אם שלסמוך על זה שזה העניין הזה של ביזור. במקום לעשות ריכוזיות, לרכז הרבה מאוד כוח אצל בן אדם אחד, ליצור מצב שזה מבוזר. והדרך היחידה ליצור ביזור זה באמת על ידי זה שהציבור הוא מעורב בנושא הזה של הביקורת. כלומר, כל דבר הופך
למצב שבו הציבור הוא בסופו של דבר השופט העליון הזה שאתה מדבר עליו? יש טכנולוגיה היום. מה זה טכנולוגיה? איך הציבור אמור להגן עליי? איך? אם הנושא שלך עולה לציבור... הגיע לתקשורת. לפני חודש הגיע לאור. בסדר, אבל היום כרגע הציבור, גם אם הוא תומך בך ואומר כן, הוא צודק ואנחנו זה, אין לו שום כוח. אבל אין לו שום כוח. זה מה שהיום מדבר. אתה אומר, אם אתה עכשיו שם אותו ונותן לגוף הזה, לאותו ציבור שתומך בך, והנה תשמע פה כמה אנשים תומכים לך, הרבה אנשים תומכים לך, גם בפייסבוק, אוקיי. אבל לאנשים, אלה שעושים לך לייק לסרטון בפייסבוק, זה עוד לא עושה להם, זה עוד לא עושה כוח, זה עוד לא משנה את המציאות. אבל ברגע שזה עובד להיות גוף... זה עושה כוח גדול מאוד, אתה רואה, כוח גדול מאוד. זה עושה כוח גדול מאוד, נכון. אבל זה עדיין לא משנה, כמו שאתה אומר, זה לא משנה את המצב. מה שחגי מנסה לעשות... ברגע שזה עובר להיות גוף עם סמכות, אז זה ישנה, כי זה בעצם... כולם כפופים לאותו גוף. זה בעצם הופך להיות השופט העליון. עוד הצעות לגבי מבקר המדינה, אבי. קודם כל הזכרתם את נושא הסמכויות של המבקר. אני חושב שזה שנשנה את ההגדרה שלו לרשות, אני לא מבין מה הועילו חכמים בתקנתם, כי כן יש לו שיניים, וכן יש חושפי שחיתויות שלא קיבלו אותם. משהו בערך כמו, תקן אותי אם אני טועה, 60% רק זכו. במספרים קטנים, אפילו פחות. טוב, אוקיי. אז זה שנציע להם רכבים ווילה לחוף, עדיין ה-15 שקיבלו, ימשיכו לקבל גם אם יהיו 200 בתור. זה לא ישנה באמת את העובדה. מה שאנחנו צריכים בעצם להוציא מהמבקר, זה למה האחרים לא זכו לאותה הגנה. אני בהחלט מתחבר למה שאמרת, שאותם אנשים שהקשו על חושפי שחיתויות צריכים להיענש בצורה כזו או אחרת. אמרת, כן, זו אופציה. וברשותך אני אחזור לנושא המל"ל. אני חושב שהחלטות מהסוג של... מלחמה במדיניות חוץ, זה נובע בין היתר המון מתוך ערכים אידיאולוגיים. ולבוא ולומר שפעלו נכון או לא נכון, וההצעה שלכם היא כזו או אחר, הרי זה משהו שהוא לא שפיט כל כך. יש הרבה טיעונים לעניינים מן הסוג הזה, למה העדפנו לטפל בזה ולטפל באחר, זה משהו שהוא לא כזה דיכוטומי, ולבוא ולומר, לא פעלתם נכונה, זה אי אפשר לרדת לרמת הטקטיקה הצבאית בטח ובטח, וגם ברמת המקרו, זה משהו שהוא נורא בעייתי. זה רק הציבור יכול לשפוט בסופו של דבר, שקיפות, נכון שתהיה? והציבור צריך לשפוט, חוכמת ההמונים. כל נושא של מדיניות, יש בו מרכיב של תפיסת עולם ואידיאולוגיה. לא רק בעולם המלחמה והשלום, גם בעולם הכלכלה. מי שמחליט לתת כסף, לתעופה כזאת ולא לאחרת, זו החלטה פוליטית. לנכים ולא להתנחלויות או להפך, זו החלטה פוליטית. כל דבר הוא פוליטי. ואם אתה רוצה לומר שזה לא שפיט או לא תקיר, בגלל שזה מימד אידיאולוגי, אז אפשר לוותר על הדיון. מלחמה ושלום זה רק דוגמה מוקצנת, כי היא בסוף נוגעת באופן מאוד ישיר לחיי אדם. אבל זה נכון לקרוס לבור. לכן הטיעון הזה הוא לגמרי לא קרוב. הוא חייב לעמוד בביקורת, אתה נוגע גם בשאלה שהיא לא הדיון הזה, נגיד בחצי מילה, זה היחסים בין דרג פוליטי לבין דרג מקצועי. אז אנחנו בדמוקרטיה, הדרג הפוליטי מקבל החלטות, אנחנו צריכים לייצר את המנגנונים שיוודאו שהדרג הפוליטי מקבל את ההחלטות משיקולים ענייניים ולא משיקולים זרים, וזה בין התפקיד של גופי ביקורת. אבל הגופים המקצועיים, יש להם את האחריות להביא בפניו את מגוון החלופות מתוך השיקולים המקצועיים שלהם. וזה תהליך שלא מתקיים בנושאים של מלחמה ושלום, הוא לא מתקיים גם בהרבה נושאים אחרים, כי לפוליטיקאים לא נוח שיוצגו בפניהם חלופות. הם מעדיפים להחליט בצורות, נקרא לזה בעדינות, פחות סדורות. אני מספיק קרוב. החלופות קיימות על השולחן בצורה כזו. לא, מה פתאום? חס וחלילה, מה פתאום? חלופה זה דבר שצריך לייצר, זה הרבה מאוד עבודה. לא קיים על השולחן. טוב, נושא מבקר המדינה, אני רוצה לדבר קצת, מישהו יכול להתייחס לנושא של בקרה על המבקר? אין, אני יודע, מה נעשה ברמה של בקרה על המבקר? איך אפשר לבקר על המבקר? כלומר, איך אפשר... שקיפות?
שקיפות. שקיפות. אם המבקר אומר, לא פתחנו בחקירה, בבקשה, תראה לנו מה היה. ולמה אתה לא פותח חקירה? אני אגדיר, הבקרה למבקר מתבצעת פנימית היום. הגוף המבקר של מבקר המדינה הוא גוף פנימי. לא, סתם. הוא לא עובד. זה גוף פנימי שלא מתפקד בעצם. אז זאת אומרת שהמבקר לא מבוקר. 40,000 שקל בחודש. מה? אני מטפל ולוקחים את הלוג של זה. אז השאלה איך אפשר להגדיר בעצם גוף בקרה, צריך תחקירים נגדם. גוף בקרה חיצוני? תחקירים נגדם, רק תחקירים, זה מה שאני עושה, מוציא תחקירים, דרך התקשורת, מוציא תחקירים. אתה היום ראש הממשלה, רפי. עכשיו, אני אגיד לך, אם אני ראש הממשלה... אם אתה ראש הממשלה, איך אתה מבקר על המבקר? אני אגיד לך. כמו שהוא אמר, הקיפו ופיצלו יותר מדי סמכויות. עכשיו נבצע, עוד פעם עכשיו, גם ככה, כל הרגולציה יותר מדי מסועבת, וכל הרגולציה מכבידה ומשחיתה כל דבר שזה פה בישראל. אז מה אתה רוצה שנקים עוד גוף אחד שיהיה על עוד גוף? יש פרקליט המדינה, יש מבקר המדינה, יש לך מספיק אנשים שצריכים ואמורים להגן על חושפי שחיתויות והכל. רגע, רגע, זה לא חושפי שחיתויות, אני אציין. מבקר המדינה, כל גופי המדינה מבוקרים על ידי מבקר המדינה. השאלה מי מבקר את מבקר המדינה? אז יפה, אם תקים עוד גוף, אתה רוצה לסבל את המערכת. צריך לעשות משהו, איך אני אסביר את זה? אולי כמו פוקר. איך יש פוקר שמנצח את הפוקר? לעשות משהו אחד שהוא מעל, אתה מבין? שזה, הראו לי מלא מעלה, אתה יבוא לצאת חזק. אולי משחק אחר. כן, אתה מבין מה אני מתכוון? תורת המשחקים להכניס לפה. אבל רן אמר, צריך להיות פה צ'קס אנד באלנס, נכון? הכנסת והשופטת אמורות לפקח על הרשויות האחרות. אבל גם בית המשפט מושחת, בית המשפט עם הממשלה כרגע, מנדלבליט מגן על הפשעים שלו, מה אתה עכשיו אומר? בית המשפט מושחת וחברי כנסת מושחתים, חתול שומר על השמן. אבל יש שני דיונים שונים, אחד מה צריך להיות, אחד מה צריך להיות והשני איך להגיע לשם. איך להגיע לשם זה שאלה אחרת. יש היום טכנולוגיה מתקדמת, יש מחשב על שנקרא ווטסון, שמפותח על ידי IBM, שהוא למעשה אמור לשמש כשופט עליון. מה זאת אומרת? הוא נטול כל, הוא נטול כל רגשות, הוא נטול כל, כל עניינים של אין לשמור לי, ישמור לך. הוא ניזון על ידי כל האלמנטים שקיימים במערכת החוקית שהחברה החליטה עליה, לצורך העניין המניפסט הזה. והוא שופט, לפי הבינה שהוא יש בתוכו, הוא מקבל החלטות מתוך המערכת שנותנת לו את הנתונים, כמו הבינה המלאכותית או כל הנתונים. עכשיו, אני... לא כמו תאוות הבצע. אני, לא, אני למשל, יש לי תוכנית הקמת עיר חכמה וכולי, והרעיון שם שיהיה ראש העיר הוא לא ראש עיר, ראש העיר יהיה מחשב על. רוטסון שיענה לתשובות של כל האנשים באשר הם צריכים את השירותים, הם יקבלו תשובות ענייניות, הפתרונות יהיו ענייניים, כך שגוף, שהאדם עצמו לא תהיה לו השפעה על המערכת, אלא הכל יהיה בצורה אובייקטיבית ונכונה. מה ששמואל אומר זה מה שכל העולם הולך אליו, העולם הולך בעצם עם שום טכנולוגיה, ועוד מעט אין עבודות, כלומר העולם הולך למצב שהמחשב מכיר את האדם. בינה מלאכותית, רובוטיקה, טכנולוגיה, זה האלף השלישי. עכשיו, גם בעידן הזה, כאילו, אתה יודע, אתה אומר, בן אדם, יש לו, יש יכולת להשפיע עליו. מחשב, הוא יודע בדיוק מה החוק, הוא אומר כן, לא. אבל זה עוד 10-20 שנה. אתה מזין אותו באינפורמציה, מה זה מחשב? סליחה שאני מתערב, אבל בינה מלאכותית וכל הדברים האלה, זה המקצוע שלי. אתם קצת מפליגים, כן? אמרת 10-20 שנה, 50 שנה אולי. אני דיברתי על רוטסון, שהוא קיים היום. קיים, אבל זה לא יחליף. אני אתן לך דוגמה, אנחנו עשינו אלגוריתם שמסתכל בתמונות רפואיות וצודק 70% מהזמן, שזה דבר נוראי, רק שהרופא טועה בדרך כלל ב-50% מהזמן. אבל זה יותר טוב מהשופטים. זה יותר טוב מהרופא. אין שום סיכוי שמערכת כזאת שהיא יותר טובה מרופא אנושי תיכנס בפעולה במקום רופא. אין אף חברת ביטוח שתסכים, אין אף בית חולים שיסכים, אין אף בן אדם שיסכים. כן, אבל החברות ביטוח, כל המחות האלה עוברות להיעלם. אז בוא נהיה ככה, כשמחשב יחליף רופא, אז מחשב גם יחליף רופא. בינתיים אנשים לא מוכנים שמחשב יטעה בדברים של חיים ומוות, או של מאסר של שנים, הם לא מוכנים שמחשב יטעה באחוז. הם מוכנים שבן אדם יטעה. כשבן אדם טועה זה אנושי, זה מקובל. מחשב טועה, זה לא מקובל על אף אחד, ואנחנו רחוקים משם. בינה מלאכותית, הפריצה הגדולה שעשינו, הגענו מזה שהבינה המלאכותית במקום להיות תינוק בן חצי שנה, הוא בן שנתיים וחצי.
בואו נהיה מדויקים על מה שאנחנו... אבל אנחנו רוצים לעשות רגע למבקר המדינה. אנחנו במבקר המדינה כרגע, חוקים עוקפי כנסת מטעם הציבור. שהציבור יוכל בעצם להגדיר הצעות חוק וכדומה. עמוס, בוא אולי, וגם תסביר למה זה יכול לעזור בנושאים האלה. עמוס ירון? כהן. עמוס כהן. אני, הקבוצה הזאת של כל העם מטיף כבר הרבה זמן, זה שאת כל הדברים הטובים שרוצים לשנות ולעשות, אי אפשר יהיה לעשות אם לא יהיה חוק שיאפשר לעם, לציבור, לחוקק חוקים עוקפי כנסת. זה לא דבר חדש, לא המצאנו את זה. זה קיים ב-27 סטייטס בארצות הברית, זה קיים בהרבה מאוד מארצות אירופה, כמובן ששווייץ זה הדוגמה המוכרת. יש לזה בעיות, זה לא דבר שנטול בקשיים וחסרונות, אבל יש היום ניסיון רב שנרכש בעניין הזה בעולם, יש דרכים להתמודד עם זה, יש דרכים לעשות את זה בצורה חכמה. ואני חושב שלפני שמנסים לשנות את כל העולם, כדאי להעביר חוק כזה, ובלעדיו, לא, גם אותו זה לא יהיה פשוט להעביר. ברור שכל הממסד לא ישמח מאוד לחוק הזה. אבל אם תהיה תנועה ציבורית רחבה שתדרוש אותו, ואם מפלגה תצליח להיכנס לכנסת ולעבוד שם לשום מוזמיים, יכול להיות שזה כן יעבור. כמה חברי כנסת אתה צריך להכניס לכנסת? אנחנו רוצים להיפה, וכמה אנשים יש לנו? בשביל שקואליציה תהיה תלויה. כמה אנשים אתה צריך בשביל להכניס 250,000 אני מכניס לך מעל 60 חברי כנסת. אתה צריך 5,000 איש לבן אדם. החשבון נורא פשוט, אתה מכניס 10,000 במערך, 10,000, 15,000 בליכוד, עוד 15,000. מתפקדים בבית היהודי. יש כרגע. אתה שולט על כל הרשימה מההתחלה ועד הסוף. 5,000 חברים. וגם ברשם ראש, כולל הרשם ראש. אני יכול להגיב על מה שאני אומר. זה דבר מאוד נכון, אפשר להשתלט על מפלגות בצורה יחסית די פשוטה, כאילו ככה עקרונית אומרים. אבל איפשהו, אם אנחנו רוצים לייצר עולם חדש, אנחנו לא יכולים להשתמש בשיטות הישנות לדעתי. כל העם נוסדה מלכתחילה ככה, בשביל לא לעשות את הדברים האלה שזה... לא באתי, כאילו לא באתי להיות ישר ולגנוב ממישהו אחר משהו. כלומר, ברמה של ה... רגע, זה דבר ראשון. דבר שני, חוץ מהיושרה הראשונית, יש את הדבר השני שאומר, כאילו תכנסו לכל הדברים שיש מאחורי כל מפלגה. ההסכמים, המגבלות, הבנקים, התקנון, כל דבר שהוא יעצור חבל על הזמן. עכשיו, אני יכול להגיד שלפני שהתחלנו עם כל העם, הלכנו למפלגות אחרות, הצענו להם את זה. כולם דחפו את זה החוצה. כולם דחפו את זה החוצה כי זה בעצם מוריד בהם את האינטרס. עכשיו, אם אנחנו עושים משהו חדש, לדעתי המשהו חדש זה יכול לקרות, לתפוס. אנחנו התעסקנו לא מעט באיך המבקר צריך לפעול, להתנהג, לעשות אחרת, טוב יותר. אבל וואלה, המבקר מוציא אחלה ביקורות. מדי שנה. קראתי משנות ה-70 דברים שחוזרים על עצמם באופן רוטיני ומועצמים. ואתה טועה, רגע, מה קורה פה? זאת אומרת, מי כן אוכף את זה ומי אומר, רגע, בזה לא טיפלו ומישהו צריך לשלם על זה. אם זה בראש, אם זה בתפקיד, whatever. אני בראש, מה? ראש בראש התכוון, לא ראש סטייל דאש. אני אתם לא יכול להכניס אותם לכל. אופציה אחת. זה מה שצריך לעשות. העניין הוא שזה נראה כאילו זה לא שווה את הנייר שזה נכתב עליו. ועולם כמנהגו נוהג. יש זיזול, יש טקס יפה נורא אצל הנשיא. כולם מוחאים כפיים. וזהו. זאת אומרת, וואלה, בוא נראה קודם כל מה עושים עם מה שכבר קיים, שכבר הוצף. אחרי זה ננבוא בעוד דברים מאחורי הקלעים שמושתקים או מוסתרים. ואני חושב ששר שמקבל ביקורת קשה, ולא מטפל, או לא מראה שינוי במהלך הקדנציה שלו, בהנחה שלא הסתיימה, הוא צריך, מישהו צריך לבוא ולהגיד לו, לך הביתה. הוא, מנכ"ל המשרד, לא משנה, כל מי שקשור ומטפל, אני מכיר את זה מגופים קטנים יותר. אפילו בצבא, עושים תוך תקופתי, ואם מישהו לא טיפל, אז מוצאים לנכון מה לעשות איתו. ואגב, לאותו עניין של חשיפת שחיתויות, עשיתי, הבנית את זה לכף המדיים, ובעצם עשית משוואה מתמטית של רווח והפסד, עלות תועלת, יש משהו נורא יפה בצבא שאתה חוסך לגוף מסוים, כסף מסוים, פועל, חלקו נשאר אצלו לשימושים
שהוא בוחר לעשות. זאת אומרת, חסכת 100,000, 10,000 נשאר בתקציב הבא, ועשה פתאום כרצונך. זה עובד במדינה שלנו, המודל הסינגפורי מעתיק הרבה מן הדברים, ואת זה הוא לקח ככה ממש בשתי ידיים. זה דברים שקורה במדינה שלנו, כאן, לא רחוק מפה, בקריה, דברים כאלה עובדים. וואלה, זה קורה, אפשר לעשות את זה. אפשר, גם בנושא הקדנציות שאמרתם, לקצוב קדנציות, זה גם, או הגבלה, אתה בתחילת הדברים, חלק לא היו פה, העלית את הנושא שאנשים מקבלים תפקידים אחרי שהם היו בבנק ישראל, המגזר הפרטי, גדולת אחד. מה שלא ציינת שם, שזה היה מיידי. אין שום תקופת צינון, אבל תקופת צינון זה חוק שקיים. זה חוק שקיים על הרמטכ"לים, כלומר, אני לא ממציא את הגלגל, זה עובד בכנסת. הח"כים הנוכחיים, או קודמיהם, כן הצביעו וכן החליטו נכון. התובנה, אם התובנה עובדת במשוואה אחת, ורק העלינו את הערכים באופן שווה במשוואה אחרת, צריך לשים את זה גם שם. מי שהיה מפקח בבנק ישראל, כזה או אחר, 10-20 שנה, תשכח מלעבוד שם. רגע, ומה מפקח על הכל? זה נורא פשוט, אותו כנ"ל. תן משפט לעמו שהיית מציע לחוק הצינון. מי שעבד בפונקציות הללו, ואנחנו יכולים לצאת עם רשימה, קרי, מה שציינו פה, לא יעבוד במגזר הפרטי במהלך ה-20 שנה הקרובות מיום עזיבתו. פשוט. אפשר להבין שאם הוא לא מצא שכר של 50,000 לחודש, כן, המדינה תדאג להשלים. אני רוצה להגיד משהו כאילו לגבי מה שאמר אבי. אבי אמר, בואו נראה כמה אנשים נריץ. יריצו את זה, ואז נעביר את זה לתור הזה הצעה עם 61 ח"כים. שאלו אותי כאילו כמה אנשים, מה אתם תעשו עם החוק השחיתות הזה? החוק למיגור השחיתות, מה נעשה איתו? החוק הזה שיבנה, הסדרה של הדברים שיבנו במסמך הזה, עם סדרה של פרקים, יינתנו לכולם, כלומר, היום רפי יושב אצל מבקר המדינה כל יום רביעי, מני נפתלי יושב כל יום שבת אצל היועץ המשפטי לממשלה, וגבריאל, יש לנו חבר'ה שנמצאים בשטח. זה חשוב, זה העבודה. אחד מהדברים שהיו לי כיפים לראות את הסרטונים האחרונים היועמ"ש, בפעמים האחרונות שלא הגעתי, זה שאנשים שם התחילו להגיד את מה שאמרנו פה. אנשים התחילו לדבר על מה שאמרנו פה, כלומר להפריד את התפקיד של היועמ"ש, להוציא ממנו את הסמכויות של פתיחת החקירה למישהו אחר, המינוי של היועמ"ש. ברגע שאנחנו מתחילים להגיד את הדברים על בכלי התקשורת, בהפגנות שאתה אומר את הדברים האלה, אתה מחולל דעה.